מתי צריך לבוא לבדיקה אורתודונטית? בילדים מומלץ לעשות בדיקה אורתודונטית מגיל 7, 8, 9, זה הטווח הגילאים, כי יש הרבה מצבים שאנחנו רוצים לזהות איזושהי בעיה שהטיפול בה דחוף וחשוב שנטפל בה בגיל צעיר, גם כדי למנוע נזק עתידי, גם כדי למנוע גדילה לא תקינה. ואחת הדוגמאות זה כשילד סוגר את הלסת בצורה עקומה, אז יש לזה פוטנציאל לגדילה אסימטרית של הלסת ולכן חשוב לטפל בזה. הגילאים האחרים שמטפלים בהם, שזה בדרך כלל רוב הטיפולים מתבצעים בגיל ההתבגרות, שזה גיל אידיאלי לעשות טיפול אורתודונטי, כי זה גם טרנד וגם כולם רוצים גשר או פלטות שקופות. וגם כמובן אפשר לעשות בגילאים יותר מתקדמים, במבוגרים, שזה אין לזה גבול, אפשר לעשות בכל גיל.